יופי של שיר. כולנו דומים, דייוויד ברוזה עם יונתן גפן עכשיו, אנחנו ממשיכים אל פינת החלון האחורי. פינת החלון האחורי, חוקר המוזיקה דודי פטימר, שלום. הלו דודי. היי אופרה, מה שלומך? בסדר גמור, יופי. מה שמענו עכשיו? שמענו עכשיו את מתי הררי. מי הוא מתי הררי? כן, מתי הררי היה זמר נשמה, עדיין, הוא עדיין חי. זמר נשמה ורוק שפעל בשנות ה-60, 70, 80. הוא למעשה פעל בעיקר בסצנת מוזיקת הנשמה. פחות מאשר, את יודעת, פופ קליל כזה. והוא החל את דרכו כנגן קלרינט בתזמורת בית ספר בנתניה, כשחברו לתזמורת היה מתופף בשם יהודה ברקן. שחקן. וואלה. כן, הוא החל את הקריירה כמתופף. הוא היה בלהקת הברקים, להקת הוואי, להקת זה הקרה עם קמינסקי, קלפטר, אלונה טורל וכו'. והשיר ששמענו, Every Now and Then, זה שיר שהוא הקליט בזמן שהותו בארצות הברית. בין 74 ל-76 הוא ניסה, את יודעת, לפרוץ גם לקהל הבינלאומי, אבל בגלל חוסר יחסי ציבור זה לא צלח. הקלטות האלה לא יצאו על גבי תקליט, אלא על ידי סלילים שקובי ארליך המלחין הביא לי, הוא הלחין את השיר הזה. ומתי כיום חזר בתשובה ופרש מתחום כבר לא פעיל. כן, לא פעיל, אבל אני מאוד נפעמתי לשמוע את הקול שלו, תשמעי איזה קול ענק. האמת, נשמע נהדר, נשמע לא מפה. כן, בדיוק, לא ישראלי. יפה, אז אנחנו נסיים עם קטע אחד נוסף ששלחת אלינו. I got a song, דודי פטימר, תודה רבה. תודה לך. עם זה אנחנו מסיימים את המהדורה שלנו הערב. אני אספר לכם שמחר, 19:00, ניפגש כאן למופע רדיו, הפעם עם דני רובס, חוזר בפעם החמישית אלינו למופע רדיו בצוללת, עם שירים חדשים, לקראת אלבום חדש. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה רבה ליוסי כסיפה, עורך, זיו דן על הביצוע הטכני, אני אופרה לחמי, ליד אחרינו מנחם פרי כבר כאן, פסקול ישראל. המשך האזנה נעימה, ערב טוב, ביי ביי. Music. You don't need to know the notes, 'cause it's nice and easy, it's all cool and breezy, anyone can sing this song I wrote. Everybody's got a melody in his soul, everybody's got a something to say. הדייר לא מעוניין לשלם ועד בית בבניין? בשביל זה אנחנו...